אתה יכול לרוץ רנן. סיפור זה חלק מטקסט שאני אכתוב על הפרשה סביבי. הוא יפורסם כשאחליט לפרסם אותו. הוא ארוך. אני מדבר הרבה. אני ידוע בכך. כבר יותר משבוע שרנן שור, המנהל האגדי של בית הספר לקולנוע וטלוויזיה סם שפיגל, מתאפק. בזמן שהרשת החברתית סוערת בעקבות אימות בינו ובין אחת הסטודנטיות, רנן שותק, ממשיך לעבוד כרגיל ולנהל את אחד המוסדות המוערכים ביותר בתעשיית הקולנוע בישראל. מנהל בית ספר סם שפיגל נכנס לוועדה. השבוע זכינו להצצה נדירה לקודש הקודשים של רנן, ועדת סרטי הגמר של הסטודנטים לקולנוע. רנן מבקש להציג לנו תמונה אחרת מזו שהתפרסמה. זה התקדם. זה לא סרט מעולה, יסלח לי אפי. אני אשמח אם תחסוך לי ולצופים, שאני מציג אותם, את זה שהוא רואה את החרה בשירותים. באולם הסטודנטים זוכים לקבל הערות וביקורת מצוות המורים ומהמנהל על פרויקט הגמר. אבל גם לכאן, לשיח המקצועי והסטרילי, זולגים רעשי הרקע. הדמות של הגיבור, מה שרוצית ממנו כרגע, אני אוהב את... הגיבור זה הענק. הילד. הילד. הסטודנט, כן. הסטודנט, הסטודנט. הסטודנטים הם בני 25. גם המוחים נגד המנהל. הם כבר לא נערים, כבר לא ילדים. שור מתכוון לפרסום בעיתון הארץ ובו הקלטה של אימות בינו ובין הילה כהן, סטודנטית שנה ד' על התסריט שכתבה. האימות היה באמצע ועדה דומה לזו שצילמנו. שור לא היה מרוצה מהתסריט, כהן ניסתה להגן על יצירתה. סליחה, הזמן שלי לבזבז עלייך הסתיים. בסדר. יכול לצעוק עד מחר, חצופה. אבל כל הזמן צועק, במקום להתעסק. גבירתי! כל הזמן אתה צועק, במקום להתכנס לה... גבירתי, סעי או תשבי ותשתקי. אתה מתייחס לתלמידים כמו לעדר. לחיות, כמו לעדר. בשלב הזה של האימות, כשהילה מסרבת לשתוק, מנסים חברי הכיתה להרגיע. אולי, אלן, תעזוב אותה, ואת אל. אתה צועק על כל התלמידים שלך, זה עובר תפתול. אני צועק על מי שאני רוצה להוציא מהחדר. אם אני כדרמטורג, לוקח רק את ההקלטה הזאת של הכמה דקות שאני אפילו לא רואה, ואני שם את האוזן שלי, וכל מי שמדבר על איך שהילה מתנהגה, הוא פשוט אוטם את אוזניו, אתה שם את האוזן שלך ואתה שומע מישהי זועק את זעקת שבר, אתה שומע מזנסצנה של מישהו שקם והולך לעברה, אתה שומע אדם בוגר שאיבד שליטה. ולנסות להגיד שזה בסדר, זה לעשות לא עוול. כמו אש בשדה קוצים, ההקלטה הציתה את חברי סיירת הקולנוע המובחרת של רנן שור לדורותיהם וחילקה אותם לשני מחנות. מצד אחד, סטודנטים בעבר ובהווה שכותבים ומספרים על מנהל רודן. רנן שור הוא דיקטטור. דיקטטור שבטוח שהוא מעל החוק. רנן שור נהג במשך שנים באופן קפריזי ודוחה. הם כולם בתור אפסים מהרגע שהם מגיעים אל בספר. רנן לא יכול לדבר עם מישהו יותר מחמש דקות בלי לצעוק. כל מי שלמד בסם שפיגל יודע שהתפרצויות כאלה הן עניין שבשגרה. העובדה שאנשים מקבלים את זה שמתייחסים אליהם בצורה כזאת, זה כמו להתרגל בן זוג מתה. האווירה הייתה כל הזמן שאני אסביר לך שאני גדול ואני יודע, ואתה קטן ואתה לא יודע. זה לא אתה קטן ואני לא יודע ואני אעזור לך ללמוד. זה אתה קטן ואתה לא יודע, אלא אם כן אתה... מאורן המוכשר וכוכב שלי ואני ארים אותך. ומהצד השני מתייצבים נדב לפיד, יורם זק, טליה לוי, יוסי מדמוני, גלעד טוקטלי ורבים אחרים, כ-150 מובילים בתעשיית הקולנוע והטלוויזיה בישראל, וכותבים מכתב תמיכה במחנך המסור. תודה רנן. המכתב הזה יש בו תגובה לתחושה שלראיה שותפים לה המון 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 בוגרים של הבית ספר הזה. וגם המון המון תלמידים שלו, שלפי בעקבות התפוצצות הפרשה הזו, צוירה תמונה שטחית, נהדרת מורכבות, ובייחוד רחוקה מהאמת שאנחנו הכרנו, כשלמדנו בסם שפיגל, ונעשה רצח אופי, גם לבית הספר וגם למנהלו. מדובר במקום קשוח, תובעני, מקום שבו למנהל יש מקום מאוד מאוד מאוד
מרכזי ויותר בתוך ההתנהלות, כן? אבל להאשים בדיקטטורה וב... לא יודע, איזה אלימות נפשית או דברים כאלה, נראה לי קצת חסר פרופורציה. אז מה עשו לך? אני אגיב בזמן שלי. פייק ניוז, זה מה שעשו לי. מתוזמר על ידי עיתון. הפרסום הזה פתח תיבת פנדורה עמוקה ורבת שנים על מה שקורה באמת מאחורי דלתות המוסד היוקרתי. בית הספר נוסד בשנת 1989 ונקרא אז בית הספר לקולנוע ירושלים. מאז 1996 הוא נושא את שמו של המפיק האגדי סם שפיגל, בזכות החלטת משפחתו לתרום בכל שנה למוסד. עד היום סרטים של תלמידי בית הספר זכו ביותר מ-400 פרסים בפסטיבלים בינלאומיים, ובשנים האחרונות הוא נחשב לאחד מ-15 בתי הספר הטובים בעולם ללימודי קולנוע מחוץ לארצות הברית. אנחנו רוצים להפוך פה אנשים תוך 4-5 שנים לקולנוענים פעילים שחיים ומגדלים את המשפחות שלהם ומתפרנסים מקולנוע ישראלי. אז כן, זה בית ספר כזה, סופר קשוח, אבל זה עובד. פתאום קלטתי שאני מגיע לסמסטר ב' של שנה א', של אנשים שרק באו לחלום את החלום שלהם. ומה שאני מוצא זה פגרי אדם מבועלים, שכל מה שמעניין אותם זה לעבור ועדה. כי בקצה הוועדה יגידו לך, יש לך סרט, אין לך סרט. מה זה יש לך סרט או אין לך סרט? אמא שלי שילמה על זה. והמקום הזה הוא מקום שסם שפיגל חייב לבחון את עצמו. כי הוא לא מאפשר את הטעות, והסטודנטים האלה לא אמורים להיות הכרטיס ביקור של הבית ספר בפסטיבלים. יש אנשים שחוו את סם שפיגל כמקום קשה ודורסני ואכזרי. בהחלט. ובהחלט גם יש לו צדדים כאלה, ולא צריך לברוח מזה. ולהגיד שיש למקום צדדים כאלה, זה עדיין לא אומר שהמקום הזה היה רק בית מטבחיים, ושהיה בו רק איזה דיקטטור חסר לב וחסר רחמים. נחזור לסיפור שכותב רנן על הפרשה. לפני 7-8 שנים נתקלתי באקראי בארי פולמן, בשדה תעופה אירופי בדרך לארץ. פולמן, שהוא מערבונר, לא בזבז דקה כדרכו. תגיד לי, רנן, הוא שיגר אליי, מאיפה יש לך את הסבלנות הזאת? את הסבלנות הזאת. איזה סבלנות? שאלתי אותו. על מה אתה מדבר, ארי? לעמוד כל הזמן עם המורים ולבדוק נוכחות ועשייה. אז אני אומר לו, לא, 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 זה לא בדיוק כך. יש לי כושר ספיגה אדיר, ואני גם חסר סבלנות. ואני גם יודע להתפוצץ כשצריך. שנתיים אחרי שכתב את התהילה עם סרט הפולחן הישראלי שביים בלוז לחופש הגדול, רנן נבחר להקים ולנהל את בית ספר סם שפיגל שהפך למפעל חייו. היום, 30 שנה אחרי, רנן הוא אחד האנשים החזקים והמשפיעים בתעשיית הקולנוע והטלוויזיה בארץ. אולי זו הסיבה שאף אחד מהסטודנטים שלומדים בבית הספר לא היה מוכן לדבר איתנו בגלוי לכתבה. גם הילה כהן עצמה, הסטודנטית שהקליטה אותו ועומדת בלב הפרשה, בחרה שלא להתראיין. הם ראו גם את המכתב הזה, שאנשי בוגרים הוציאו. הם ראו תגובות בפייסבוק, ראו תגובות שהסאבטקסט שלהם היה, ואני אהיה זהיר פה כי זה פירוש סאבטקסט, הוא תמיד בעייתי, היה, אתם צריכים לחשוב על היום של אחרי הלימודים. זה נורא. הכל, אנחנו קהילה מאוד מאוד קטנה, אני כבר לא חלק מהקהילה הזאת, אבל אנחנו קהילה מאוד מאוד קטנה. בעקבות התפוצצות הפרשה, מעכשיו כל הוועדות של הסטודנטים יוקלטו ויתועדו, אומר לי רנן, אתם הייתם הספתח. הסרט גורם לי לבכות, גרם לי עכשיו בקרן לבכות, תוך כדי הצפייה. ועכשיו פשוט צריך לסיים אותו ולתקוע גול. בימים אלה מחפש בית הספר מנהל חדש שייכנס לנעליו הענקיות של רנן שור. כבר לפני שנה הוא ביקש מהוועד המנהל לעזוב את בית הספר בשנת 2020. עכשיו נשאר סימן השאלה.
למה שור הקדים את הפרישה בשנה? האם בגלל אירוע לב שעבר, או אולי בגלל הקלטה של סטודנטית אחת משנה ד'. רנן יודע את התשובה ומתייצב בפעם הראשונה מול המצלמה להגיב לפרסומים. התלמידה שבנדון, צריך לומר את זה, ובאופן נדיר אני מדבר שרה, בתלמידה או בכיתה, לא הייתה צריכה להיות שם. הנה הסיפור. היא הודחה מבית ספר כי היא כשלה בלימודיה. היא לא תרגלה את הנושא שהפורום דן בו. היא לא נתנה לסגן מנהל בית ספר, עקיבא טבת, להוציא מילה מהפה, כהערות. היא חתכה אותו שוב ושוב. ואז התחלתי להתערב. וחובתי כמנהל בית ספר, שתלמידה משבשת את כל הסטנדרטים שלו לדורותיו ולהוציא אותה מהדיון. כן, זו חובתי. יותר ברור מזה אפשר? מה יותר לא ברור מזה? תודה. זה ברור. לא רוצה. תם, לא רוצה לדבר יותר. די, נאף איזה נאף, כי באת משעת כבר פה בעבר.